כבר התרגלתי להילחם על לא לפחד ועל להסתדר עם שלושה ילדים לבד, אבל להילחם על זה שמגיע לנו משכורת, על זה לא... לשם לא חשבתי שנגיע. נתי התגייס ב-9 באוקטובר, יומיים אחרי שפרצה המלחמה. הוא היה גם בקרבות של כיבוש זיתון וסג'איה ואלבוריד, ששוחררה אביגיל, הילדה המתוקה. נתי היה בטנק שיבטח אותם. הוא ממש ראה את העיניים שלו את אביגיל. והוא אמר שזה הדבר הכי מרגש שהיה לו כל החיים, וזה נתן לו כל כך הרבה כוח. כשעידן עמדי נפצע ונהרגו שם אנשים בפיצוץ הנוראי של האמולסיה, נתי פינה את עידן עמדי ברמת הסכנת חיים, ברמת המשמעות של הלחימה, ברמת ההקרבה של לא לדבר ולא לשמוע ולא לדעת איפה הבעל שלה. השנה שלפני הייתה השנה הראשונה שלו כעצמאי בתחום המזגנים, העסק היה בצמיחה מדהימה. ובאמת גם שילמנו מקדמות וכל מה שצריך לפי הדבר הזה. לא ידענו ששלושה חודשים של סוף שנת המס הזאת הוא יהיה בעזה. 394 ימים ברצף. מי שיער מי חלם. רול מתקשרת אליי, נציגה מתוקה מהביטוח לאומי, והיא כל כך הייתה נבוכה. אמרתי, תקשיב, אני ממש מצטערת וזה. אבל נוצר לכם פה חוב של 21,000 שקל, כפרשי תגמולי מילואים, אז קיזזנו אותו בחודש שעבר, ונותר לכם עוד 4,000 שקל מהחודש הנוכחי. הלב שלי מתחיל לדפוק. רגע, רגע, שנייה. יוצאת החוצה, ואני אומרת לה, תסבירי לי מה אמרת לי עכשיו, אני לא מבינה. אמרת לי, תסתכלי, אנחנו כבר חייבנו את החודש שעבר. אני נכנסת לאתר של הבנק, חושכות עיניי, כל מזכורת חודש ספטמבר שנכנסת בשביעי לאוקטובר, לא סתם תאריך, נעלמה. אני מתיישבת שנייה על הכיסא, ופתאום לוחמת ההכרה שמדינת ישראל לקחה, פשוט שלפה לי מחשבון הבנק 21,000 שקל, והותירה אותנו ללא מזכורת בכלל. כל היום עשיתי ככה. כל היום אני ניגבתי את הפרצוף פיזית, כי אני באמת הרגשתי שמישהו דפק לי סמוכתה, אבל מה זה סמוכתה בפרצוף? אני באמת שולחת את הבעל שלי בידיעה שיש מצב שהוא לא חוזר. עוד 3 ימים הוא אמור להיכנס ללבנון, ללחימה, לא לשלם לנו מזכורת, לקחת לי כסף. אני משיגה את הטלפון של שר האוצר, אני שולחת לו אס-אמס, מספרת לו את הסיפור, התמות שונה לי בהודעה חוזרת, צריך לפתור את זה בחקיקה, תפני לנתן העוזר שלי. עכשיו, ביטוח לאומי התקשרו אליי באותו יום, מנהלת המדור של מילואים, התקשרה ואמרה לי, אני מתנצלת באמת מעומק הלב, זה לא מגיע לכם. אני אגלה לך בכנות שאנחנו עושים מאמצים כבירים, ופנינו ללשכת האוצר במשך חודשים, והגשנו אפילו הצעת חוק לשינוי, וביקשנו אפילו שיקפיאו את החובות האלה, שלפחות לא, עד שנפתור את הבעיה, שלא ייקחו את הכסף. משרד האוצר גלגל אותם. כן, הוראה, תנו הוראה, משרד האוצר, אתם אחראים. הדבר הזה הוא לא רק שלי, זה לא הסיפור של נתי וצופיה דרי מטבריה, זה עוד המון מילואימניקים עצמאיים. הפתרון נמצא במשרד האוצר, משרד האוצר צריך לשנות את החקיקה הזאת. אלה ששמה, שיושבים שמה, עכשיו הם מנסים להעביר כסף לחוק המעונות, הם עושים עוול, עוול, באמת, אני לא יכולה להגיד לך כמה אני כועסת ופגועה, עוול. אנחנו במשפחה הדתי-לאומי בני עקיבא, אמא שלי הצביעה לו, אחים שלי, חלקם הצביעו, אבל אני פשוט מרגישה שירקו לי בפרצוף, באמת.